אנחנו רוצים לראות איך ניתן לייצר דייטאבייס בתוך מונגו דיבי דרך רובו מונגו או רובו טריטי. אז בואו ניגש ונאתר אותו רובו טריטי, גו. נתחבר וניגש ונייצר לעצמנו ניו דאטאבייס. בואו נקרא לו בוקס סטור, חנות ספרים. והנה יש לנו דאטאבייס, מאוד פשוט. collections, איזה כביכול טבלאות יש לנו? כל קולקשן הוא מקביל לטבלה. בואו נייצר create collection, והקולקשן הראשון שאנחנו רוצים לייצר זה קולקשן של סופרים. Outors, בואו נעשה create. נהוג שהשמות יהיו באותיות קטנות, כלומר camel case. אנחנו רוצים לייצר עכשיו insert document, מרקש ימני, insert document וכמו שאתם רואים זה ממש json. אנחנו מוציפים כרגע סופר חדש, אנחנו לא נותנים לו את ה-id, זה משהו שמונגו תייצר. אז יש לנו כאן first name, בואו ניתן לו את מוישה, יש לנו כאן את last name, בואו ניתן לו ופנית, ויש לנו כאן את האימייל, בואו ניתן לו מוישה gmail.com ובואו נבצע איזושהי שמירה של הדאטה, נעשה קופי, כך שבמהירות נוכל לייצר עוד כאלה. אז נבצע סייב, ואם אנחנו עכשיו לוחצים דאבל קליק על Outors, אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן תצוגה, האמת התצוגה הזאת היא טבלאית, אבל לא בטוח שתופיע לכם תצוגה טבלאית כברית מחדל. אתם יכולים לגשת ל-options, default value mode, ולהעביר לתצוגה טבלאית אם אתם רוצים, או להשאיר את זה באחת מהתצוגות האחרות, לדוגמה tree, ואז רואים את זה כמעין עץ כזה, או אפשר להגדיר את זה כטקסט מוד, ואז רואים את זה כ-JSON טקסטואלי. זה הדפולט, ככה הוא תמיד יציג לנו. אם אנחנו רוצים רגיעית להעביר את זה לתצוגות אחרות, אז יש לנו כאן את אלה. אז בואו נשאיר את זה עם דפולט תצוגה טבלאית, טייבל, כי זה הכי נוח לראות את המידע לפי דעתי. ומה שאנחנו יכולים לראות זה שפתאום יש לנו כאן איזשהו underline ID שהתווסף. אנחנו לא הוספנו אותו, הוא אוטומטית מתווסף על ידי מונגו דיבי. בואו נייצר עוד דוקיומנט, נדביק את מה שהיה לנו מקודם, נבצע פה את הסופר הבא, בואו נקרא לו kp את at... יהו הפעם, נבצע save, ואת זה אפשר לסגור, ובואו נייצר את השלישי, והשלישי שלנו היה אוגי. Set, והוא היה אוגי את מייל דוט קום. והנה יש לנו עכשיו קולקשן ראשון של, של סופרים. אנחנו יכולים ללחוץ עליו דאבל קליק ולראות אותו בתצוגה טבלאית, במעין עץ או ב-JSOM. טוב, אנחנו רוצים לייצר קולקשן נוסף. בואו נלחץ מכה שמני, קריאייט קולקשן. ויש לנו כאן את הבוקס, בואו נבצע Create, הנה הספרים שלנו, Insert Document, ובואו נתחיל. ראשית, יש לנו את ה-Autor ID. האמת, בשביל לתת Outdoor ID, הייתי צריך קודם כל לגשת, ובואו נעשה לו Discard. להעתיק את אותו Outdoor ID שאני רוצה. אז בואו נציג אותו רגע כתצוגה uh, Jsonית כזאת, ומה שאנחנו רוצים זה להעתיק את כל זה. נניח שאני רוצה שהוא יהיה של אוגי, אוגי זה הסופר שלנו, של הספרים הראשונים שאני מוסיף. אז העתקתי את זה, as is, הלכתי uh, ל-Books, insert, ויש לנו כאן author-id וזה זה, object-id. שימו לב שזה תחביר שהוא קצת שונה מתחביר של json טהור שJavaScript מכירה. הרי אני לא יכול לרשום דבר כזה, פונקציה כזאת ב-json טהור. אבל זה לא באמת json, זה ביסון, זה בינארי רפרזנטיישן של json עם כל מיני פקודות מיוחדות שמונגו דיבי מכירה. בואו ניתן כאן את ה-book name, שימו לב ל... עוד פעם צריך במחוזת, Book name, שימו לב ל-Casing, uh, אוקיי? Okay.